סיפור אחר, אחרי זה אני אספר את זה. קודם כל, הם אומרים שאתה מבין עברית גם. יא, יא, יא. אבל דומיין שזה כן, דומיין שזה כן יש כאידיש. אוקיי. זה מגבי את מפסיים בעברית. אוקיי, אני אספר סיפור בעברית על אבל שם טוב, סיפור יפה, מוצי שבס, אבל שם טוב מסוגר לפרנסה ולכל הישועות. עכשיו היה יורסת של אבל שם טוב. אבל שם טוב היה בברוד. ברוד? ברוד, יש עיר גדולה ברוד, בגליציה. ואמר שהוא רוצה לנסוע לפוזן, פויזנה. איפה שרבה קיבייגר היה רב. פורזן זה בדייטשלנד, לא? בפולין, בפולין. בפולין, פורזן זה בפולין וברוד זה בגליצי. כן. הוא נהג. אני שאלתי פעם את נוחם רוזנברג, שאלתי אותו כמה זמן זה, כי אבל שם אתה יצא ביום חמישי והגיע לשבת. שאלתי אותו כמה, זה אמר לי שזה, זה הסתכל באינטרנט, זה לא מצטע, זה לא שייך בדרך הטבע, זה הקפיצת הדרך. אבל שם אתה אמר ביום חמישי, הוא התאכסן אצל איזה גביר בברוד, והגביר היה לו חתן תלמיד חכם, כשהוא חי על החשבון של חמיב, אבל שם אתה אומר לו, אני נוסע לפוזן, לשבת, אם אתה רוצה להצטרף אליי, כך אמר לחתן של הגביר. אז החתן הוא שאל את, חמיב, וחמיב אמר לו, בטוח, תצטרף לבעל שם טוב. עכשיו, החתן היה מפוזן, ואז לא היה קל נסיעות, הוא כבר 3 שנים לא ראה את ההורים שלו. כי זה לא היה קל לנסוע מברוד לפוזן. אז הוא אמר, בטח, אני אוכל לראות את ההורים שלי, בטח. אבל שם טוב אמר, אני לא מבטיח לך שתוכל לראות את ההורים שלך. אז הוא צחק, הוא אמין, אם אני בפוזן, למה אני לא יכול לראות אותם? אז הוא אמר, אני מוכן לנסוע, כן, זה זכות בשבילי, בסדר. אבל שם טוב נסע, ואתם יודעים, אבל שם טוב נסע בקפיצת הדרך, כמו שכתוב בפרשה הבאה, פרשת בלא ישרו, על פי השם יחני ועל פי השם עיסוי, וככה כל יהודי צריך להיות ככה. אבל שם טוב היה ממש בדרגות גבוהות, אבל כל יהודי צריך להיות ככה, לזרום עם ההנהגה, על פי השם יחני ועל פי השם עיסוי. מה שהקדוש ברוך אמר לו, הוא מבין, לך לכו, לא רוצה שרקו, השם אומר את זה לכל יהודי, כל יהודי צריך להיות ככה. אנחנו לא נביאים שהשם מדבר איתנו באופן רשמי, אבל השם מדבר איתנו ברמזים, וצריך לזרום עם הקדוש ברוך הוא. אז הוא נסע, אבל שם טוב כידוע היה לו את האלכס הזה, אבל הגולה, הגויה, הגלון, ואמר לו, לך תישן, הסוס יודע לבד איפה הוא צריך לנסוע. אבל שם טוב ככה צריך לחיות עם הקדוש ברוך הוא. והוא התחיל, וידוע, קפיץ הסדר של הבעל שם טוב, זה לא היה שנסע במהירות. היה נסע כאילו רגיל, אבל פתאום ראית את עצמך פה ושם, וככה הם נסעו ביער, ונוסע המקום שלו עם אף אחד, פתאום הסוס עומד, ואז ראו שם עשבים גדולים, עשבים גבוהים כקומת איש ממש, שלא ראו אף פעם. אבל שם טוב אמר לאלכס, לך תביא משם מים וניטול ידיים ונשתה ונתפלל מנחה. נתפלל מנחה. ובאמת, הוא הביא משם מים, ואבל שם טוב עם החתן של הגביר, נטלו ידיים ושתו והתפללו מנחה. אחרי זה המשיכו לנסוע כל הלילה בליל שישי, ביום שישי, והוא שואל את אבל שם טוב, איפה נהיה בשבת? אומר לו, אני אמרתי לך, בפויזנה. הוא אומר, אני מכיר את כל הדרך מסביבות פויזנה, כי אני יליד פויזנה. זה לא נראה לי, אמר לו, אני אמרתי לך מה שאמרתי לך, אתה נהיה בפויזנה. הוא כבר חשב שאבל שם טוב צחק עליו, נוסעים, עד ממש כבר היה לפני שבת ולא ראה שום זכר בפויזנה. ופתאום הסוס נכנסו באיזה כפר, והסוס עצר אצל איזה בית, ואבל שם טוב נכנס, היה שם יהודי מצורע. יהודי מצורע, מרכף רגל בעד ראש, הם במתון, וממש הוא קיבל את אבל שם טוב, התחבקו והתנשקו ודיברו איזה חצי שעה, והוא כבר חשב, בסדר, נהיה פה בחורבה הזו, אבל זה יותר טוב מלהיות בשדה. בקיצור, אבל לא, אחרי זה נפרדים, ממשיכים לנסוע.
זה ממש כמה דקות לפני שבת. פתאום הוא לא יודע, הוא רב פויזנה פתאום. רב פויזנה. והם נוסעים, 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 והוא רואה את הרחוב של ההורים שלו. אבל הסוס לא עוצר שם. וממשיכים. בקיצור, פתאום הוא נכנס לשולרגס. מה זה שולרגס? הרחוב של הסטודנטים. הרחוב של הסטודנטים, הוא עובר שם, ואז הוא אומר לה, אבל שם טוב, רבי, אסור להיכנס פה, זה הם אנטישמיים גדולים. היה פעם בטעות איזה יהודי נכנס שם, מסקלו אותו באבנים והרגו אותו. שהרבי יעשה טובה שלו. אבל שם טוב צחק, אומר, עד עכשיו לא אמרנו לסוס מה לעשות, הסוס שלי יודע מה לעשות. וככה נסו נסו, ועצרו, והסוס עצר אצל החיית. היה לסטודנטים חיית יהודי, היה לסטודנטים חיית יהודי, שהם היו צריכים אותו, החיית הזה, הם כן החזיקו שם בשביל עבודה. עכשיו, החיית היה לו שבע פועלים יהודים גם כן. אז הם היו בחסות שלהם ככה, ואז היה בדיוק מניין. החיית עם השבע פועלים, עם הבעל שם טוב החתן של הגביר. ואז הבעל שם טוב אומר לרדת, להוציא את כל הדברים שהביאו לשבת, ונכנסו שם, הולכים פה להיות בשבת. והם נכנסו, ואז החיית הגיע, זה ממש מסוכן, בשבילי זה כבוד שהרב מגיע, בדיוק הבעל שם טוב צחק, ופתאום שמעו שמה שהגיעו יהודים, איזה רבינה, עם יהודים, התחילו להביא אבנים גדולות בשביל לזרוק על הבעל שם טוב והזה. והבעל שם טוב אמרו, כבוד הרב זה מסוכן, המצב על הפנים, השם ישמור. הבעל שם טוב יצא החוצה, הבעל שם טוב ככה הסתכל עליהם ככה, הסתכל ככה עליהם, והם התחילו לפחד ולברוח משם לרוץ, אחד נפל על השני. בקיצור, והגיעו לפרופסור שלהם. הפרופסור היה אדם מלומד שידע עברית וידע גמרות אפילו וזה, וסיפרו לו על הסיפור. אז הוא אמר, אני חייב ללכת לבדוק את זה. אני חייב ללכת לבדוק את זה. בקיצור, אם זה כישוף או שזה באמת אדם גדול. בקיצור, אבל שם טוב. בקיצור, הפרופסור הגיע, ואז אבל שם טוב התחיל להתפלל מנחה בליל שבת. והוא הסתכל לך, אבל שם טוב עשה מנחה, קבלת שבת, לך דודי, ואחרי זה שולם עליכם וקידיש, ואיך אכל את הדגים והכל, עד אחרי ברכת המזון. אחרי זה הוא אומר לחיית, מחר בבוקר שבל שם טוב מתפלל, תקרא לי עוד הפעם. והוא הגיע עוד הפעם, אבל שם טוב עשה כל ההכנות, התפילה, נשמס, שויכנה, דקל ידיחו, וקריא סתו ערב והכל, אחרי זה אמר, אחרי הצהריים תקרא לי עוד הפעם. וככה עוד הפעם היה מנחה ושלישית הסתוירה והכל, הבדלה אחרי הבדלה, אבל שם טוב אומר נוסעים. הפרופסור הלך, בקיצור, וזהו. אז אבל שם טוב חוזר הביתה. עכשיו בדרך הוא אומר, זה לא, הוא אומר, אני יכול לראות את ההורים, הוא אומר, אם הסוס יעצור. אז אתה תלך, אבל הסוס לא עצר. כי הזמן של הבעל שם טוב היה תיקונים כל רגע. ואולי גם כן כי לא נהנים ממעשי ניסים. זה בשביל התיקונים שלו, זה משהו אחר, אבל לא בשביל דברים אישיים. בקיצור, היה לו מאוד עגמת נפש, היה פה בפויזנה, ולא ראה את ההורים שלו, שלא ראה אותם 3 שנים. אז אמר לבעל שם טוב, רבי, היה לי עגמת נפש. שהרב יגלה לי 3 דברים. דבר אחד, למה, מה זה היה הסיפור עם הסבים הגבוהים והרב לקח מים? ודבר שני, מה זה היה הסיפור עם הזקן המצורע שם, השמחה? ודבר שלישי, למה היינו בפויזנה? אז הבעל שם טוב אמר לו ככה, הסבים, אני אגיד לך מה, שם היו שם שני יהודים ש... היה שם שני יהודים ששודדים הרגו אותם, ואף יהודי לא מגיע שם לומר קדיש, ואין להם תיקון. אז אנחנו שתינו מים, עשינו ברכה והכל, ותיקנו תיקון. הסיפור של המצורע אומר, בכל דור יש משיח, כתוב בזוהר הקדוש. אם זוכים, הוא מתגלה, אם לא נפטר. הוא היה משיח. וידעתי שהוא צריך למות בשבת הזה, לא רציתי שיהיה לצער בשבת, ואני הלכתי, אנחנו דיברנו.
הסיפור השלישי, למה היינו בפויזנה, זה תדע, עוד כמה שנים תדע למה היינו בפויזנה. אז בקיצור, החתן של הגביר הזה, עם הזמן הוא אמר לשבר שלו, אני רוצה לצאת, לעסקים. הוא נתן לו כסף, זה. הוא נסע לגרמניה, לא יודע איפה, לעשות איזה ביזנס. ואז הוא היה תמיד חכם, אז נתנו לו להיות בשבת אצל רב העיר. אז רב העיר היה גר צדק, רב אברום גר צדק. ואז הרב העיר היה... ממש חצי שניה, אני גם מסיים את זה, תחכה שניה. הרב העיר היה רב אברום גר צדק. אז היה אצל רב העיר, והרב העיר... אז הרב העיר, הוא דיבר את הדברי תורה בלילה, בבוקר, בסעודה שלישית, הרב העיר דיבר איזה דרוש מאוד יפה. והוא מסתכל. אז הרב שואל אותו, אתה לא שמעת אף פעם דרוש כזה? הוא אומר, אני כן שמעתי, שזה אני מסתכל, אני הייתי פעם עם אבל שם טוב, והייתי פעם בפויזנה, ואמר את הדרוש הזה, מאיפה אתה מכיר את זה? אמר, אתה זה שהיית אבל שם טוב? אני הפרופסור. הוא היה לו נשמה גבוהה, והוא אומר, אבל שם טוב נסע בשביל להביא אותו. ואומר, בכל השבת הוא שרף כוחות התומה שיש בי. ובסעודה שלישית הוא הדליק את הנשמה שלי. השם יעזור שיספו כל כוחות התומה וידלק כוחות הקדושה שיש בנו. השם יעזור לרב הגרין וכל הקהל הקדוש שנזכה לגטפן, גזון, פנסה, נחת וכל הישועות. אמן. אבל זה לא נכון שישרף התומה.